אמא שלי נתנה צרחה. המיילדת פתחה עיניים, לא הבינה מה נולד. הסצנה הזאת בתוך חדר לידה, לדעתי היא תשאיר עד 120 חותם על כל אחד שהיה שם. היד החליקה לי, לא היה סנטר. ופתאום אני שמה לב גם שאין אוזניים. זה לא מראה שראו באסף הרופא. כאילו ממש משהו שאי אפשר לתאר אותו כבן אדם. היא בכתה נורא. היא הבינה שמשהו מאוד מאוד לא טוב קרה. היא עדיין לא ראתה את מלאכי. כולם סביבי אמרו, עדיף לך לא לראות אותו, את תקשרי אליו. לקחתי אותו במהירות החוצה לעמדת החייאה. אמרתי, חשוב שיהיה לו אלבום מתמונות ראשונות של החיים שלו. זה לא חשב שכאילו חס וחלילה הילד נפטר, אבל זה אותו דבר. היינו צריכים לחתום על מסמכים. סליחה. היא ביקשה ממנו סליחה. תמיד זה נמצא, וזה לא מרפא.